נציב יום לשמירה, הצלחה ובריאות לרב, הצלחה גדולה לפעילות כפז והכנישתה. בת שבע בת נעמי, רפואה שלמה, פרנסה ברווח ויזכו. היא ובעלה וילדיה לשוב בתשובה ויאכלו רק כפז ויזכו את הרבים, אמן ואמן. נחמות והבטחות של הקדוש ברוך הוא באחרית הימים. דבר ראשון, זה יהיה ביאת גואל צדק. שנאמר, הנה מלכך יבוא לך. דבר שני, זה יהיה קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות. שנאמר בירמיה, הנני מביא אותם מארץ צפון וקיבצתים ירקתי ארץ, בם עיוור ופיסח. מה זה עיוור ופיסח? מלמד שכל צדיק חוזר כמו שהיה נפטר מזה העולם. מי שהיה עיוור חוזר בתחייה עיוור. מי שהיה פיסח חוזר בתחייה פיסח. וכן כל המומין. בשביל שיהיה כל אחד ואחד מכיר את חברו, שלא יאמרו בריות אחרים הם אלה. אחר כך מרפא הקדוש ברוך הוא אותם, שנאמר, אז ידלק אייל פיסח ותרון לשון אילם. דבר שלישי, יהיה תחיית המתים, שנאמר בדניאל, ורבים ישני אדמת עפר יקיצו. אלה לחיי עולם ואלה לדיראון עולם. דבר רביעי, יהיה בניין בית המקדש, כמראה הבניין שראה יחזקאל בנבואתו. דבר חמישי, שעתידים ישראל למלוך על כל העולם כולו, משפה לשפה, שנאמר כי הגוי והממלכה אשר לא יעבדוך יובדו. וחוזרים כל העולם כולו על דינו של הקדוש ברוך הוא לתורתו, שנאמר אז אפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. דבר שישי, עתיד הקדוש ברוך הוא לאבד את כל אויבי עמו ויעשה בהם נקמות, שנאמר ונתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל. אז אנחנו ננקום באדום, ב-United States of America, עם כל הבילי דבילי וכל החבר'ה האלה. דבר שביעי, זה שהקדוש ברוך הוא יסיר כל מחלה וכל נגע מישראל, שנאמר ובל יאמר שכן, חליתי העם היושב בה נשוא עוון. דהיינו לא יהיה מחלות ולא נגעים ולא דבר ולא קורונות ולא כלום. דבר שמיני, זה הקדוש ברוך הוא מאריך ימיהם של ישראל כעץ, שנאמר כי ימי העץ ימי עמי. עשינו חשבון בחדשות האחרונות שעץ אחד יכול לתת חמצן ל-1.8 אנשים למשך 100 שנה. אז לא צריך בכלל להשמיט האוכלוסייה לשיטת הרוצח ההמונים ביל גייטס. כתוב בישעיה כי הנער בן 100 שנה ימות.
והחוטא בין בין 100 שנה יקולל. זאת אומרת, נער יקרא בין 100, בין 100 זה נער. יחיו עד 1,000 שנה, כמו שהיה בזמן אדם הראשון. וכתוב בלעם מוות לנצח ומחה אדוני אלוהים דמעם על כל פנים. דבר תשיעי זה שעתיד הקדוש ברוך הוא להתגלות לישראל עין בעין, שנאמר ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו. בעוד הקדוש ברוך הוא עתיד לעשות את כל ישראל נביאים, שנאמר בהושע, והיה אחרי כן אתן רוחי על כל בשר וניבאו בניכם ובנותיכם. דבר עשירי, עתיד הקדוש ברוך הוא להסיר יצר הרע וכל דבר רע מישראל, שנאמר ונתתי לכם לב חדש ברוח חדשה אתן בקרבכם, ואסירותי את לב האבן מבשרכם ונתתי לכם לב בשר. כל זה עתיד להיות עוד מעט, למרות ש השטן וכוחותיו עובדים קשה מאוד עכשיו בשביל להחריט את האנושות. בנצרות השטן נקרא לוציפר, ואפילו בפרסומים של הממשלה אתה רואה, אם יש חום, אז יש, אם יש חום קשה ביותר, אז מי יכול לשרוד? כתוב לוציפר. ואחר כך יורדים מדרגות של חום, ואז אומרים איזה בעלי חיים שורדים, באיזה יוצאים לאוויר וכו' וכו'. בקיצור, תוקעים לנו בכל מקום את הסמלים והסימנים שלהם, והכל לא יאומן כי יסופר. אבל זה המלחמה האחרונה. אבל אמרתי לכם את זה, שיהיה לכם קצת נחמות, שתהיו בטוחים שזה מה שעומד להיות. כמובן יהיה עד הרגע האחרון מתח, חשש ופחד. המאמינים יודעים שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו כמו בקריעת ים סוף. נכנסים לים עד שמגיעים מים עד נפש, וכבר זה הולכים לטבע מרגישים. ואז הקדוש ברוך הוא פותח, ועלייך יזרח השם במהרה בימינו, אמן.